בוקר טוב, השעה עכשיו 8 בבוקר. הארוחת בוקר שלהם נפתחת רק בשעה 8. זה מאוד מאוחר לדעתי. התעוררתי באיזה 6 בבוקר, נראה לי השעה בישראל הייתה 12 בצהריים, וכנראה שיש לנו עדיין ג'טלג, כי הרגשתי כל כך אנרגטית, כאילו ב-6 בבוקר. הרגשתי, אומייגאד, ישנתי כל כך הרבה שעות, אבל מן הסתם שלא באמת. המזג אוויר כאן מטורף, שלגים, קר, מינוס 26 מעלות. מעלות היום, אז שיהיה לנו בהצלחה. יאללה, בוא נלך לאכול. וואה, שומם, אף אחד עדיין לא נכנס. איזה חדר אוכל יפה, רק שנראה לי הקדמנו, למרות שזה עכשיו. התיישבנו לנו מול החלון כדי שנראה את השלג, והזמנו כולנו שוקו חם עם קצפת מעל ומיץ תפוזים. לארוחת בוקר הזמנתי פוטטוז, מלון, תפוז, סלמון מעושן, ביצה אלומה, שדר מעל, בוא נטעם. ימי. ההורים שלי לקחו את אותה ארוחה. הם אוהבים להעתיק ממני. אומייגאד. תראה איזה יפה זה. אומייגאד. כן, ארוחה מלאה. וואו. ימלא. זה לא זה. זה פשוט אותנטי. מדהים. וואו. זאת ארוחת בוקר כמו שצריך. בואנה, תקשיבו שהמחירים כאן נראה לי טיפה יותר זולים מהארץ, כי הארוחה שלי, כולל השתייה, עלתה 46 שקלים. בארץ זה נראה לי היה עולה משהו כמו איזה 70 שקלים. תלוי איפה כמובן. בכל מקרה, מחיר טוב. אתם הולכים לראות את הלוק הזה עוד מלא, כי לא לקחתי איתי המון בגדים. אני הולכת לחבס כאן, ופשוט ליהנות מהרגע. לא להתעסק במה ללבוש, איך, מי, מה, מו. ווואו, תקשיבו שיש שמש חזקה, אפילו שיורד מלא שלג. והכי כיף שאין גשמים. נוסעים עכשיו לסיוון? איזה קור עבר עליי! זה קצת יותר מדי! להורים שלי ממש קר, לי לא כזה קר. לא יודעת, אולי התלבשתי טוב. רק שתדעו, בצבא היה לי יותר קר. על כל המכוניות יש שלג. יואו, איזה כיף זה לדרוך על שלג! תראו, אני משאירה סימנים! זה נראה כמו קמח! סיוון גרה בו בחודשים האחרונים, ואנחנו הולכים עכשיו לפגוש אותה. יאללה, בואי בואי בואי. אמא! הרוח הזאת מפחידה. משהו כמו איזה חצי שנה נראה לי שלא ראיתי אותה. כי אתם יודעים, גם בגלל שאני גרה רחוק מהמשפחה, וגם כי היא טסה לקנדה, אמא גם מצלמת ולוג לערוץ שלה. תקשיבו, הם מחממים את המקומות בפנים בטירוף. כאילו, עכשיו אני מרגישה כאילו אני באיזה סאונה. הרבה זמן שלא ראיתי אותה, אני כבר לא זוכרת איך היא נראית, סתם. וואי, הבניין הזה ענק. אני מתה לראות את הדירה שלה. כאילו, איפה היא... אמא, לא. איפה היא חיה כל הזמן הזה? קומה 12, עולים למעלה. למי שלא יודע, היא כל הזמן הזה הייתה בחילופי סטודנטים, אז היא למדה כאן, בקנדה. כאילו, היא המשיכה את התואר שלה, תכלס התואר שלה הוא בישראל, היה להם חילופי סטודנטים בקנדה. וואה, אומייגאד, יש קרח במעלית. יש להם בכל בניין כזה מכונת חטיפים שהתחסלה, ומכונת שתייה. דרך אגב, בחול פפסי הרבה יותר מקובל מכל. שאצלנו זה ההפך. אז מה אתם יותר אוהבים לשתות? קולה או פפסי? כי אני אישית קולה. מה את יותר אוהבת? לא זה ולא זה. את יודעת שאני לא שותה משקאות מתוקים. אוקיי. עכשיו הייחוד המרגש. אני מתרגשת. יו, תראו איזה יפה. וואו. יא, תראו איזה חמוד זה. כאילו של הקריסמס. הלב שלי דופק. הלו. אומייגאד, יואו, זה באמת מרגיש כאילו ראיתי אותך אתמול. לא מרגיש שהשתננו בכלל. את עדיין נראית קטנה וחמודה. יאי, מצלמת ולוג. אז רגע, בואי ולוג בתוך ולוג. היא עדיין נראית אותו דבר, רק יותר יפה. כל יום היא עושה גלו-אפ. השיער שלי פה חלק. מה? וואו, השיער שלך מהמם כאן. חלק טבעי. האור שלך! יו, האור פנים שלך נראה מושלם. תגידי תודה לקור. וואי, יש לך ריח טוב בדירה. דירה יפה, סיוון. כן, אני מזכירה, זו הדירה שלי. אוקיי, החוקים שלי. חיבוק? כן.
בואי, חיבוק מזויף. אוי וואי, התגעגעתי אלייך. סתם לא. אני אוהבת לחמם. יואו. כאילו היא סלב. בקיצור, אלו המעונות סטודנטים של האוניברסיטה. וזה החדר של סיוון. או מיי גאד, קבלו את הנוף מהדירה שלה. אימאלה ואבאלה. לפי דעתי שווה יותר לקנות בספורה באירופה, כי שם תוכל לקבל החזר מס. בקנדה לא מקבלים החזר מס, זה לא שווה. טוב. סיוון עשתה הול קניות של איפור בקנדה. כאילו, כל פעם קניתי קצת. זה הדבר הכי יקר שקניתי. זה טארט, זה כאילו זה הפיימס קונסילר שלהם. כן, זה הכי מפורסם. כן, הוא כבר אפשר לראות שהשתמשתי בו, אז הוא כזה נרס. מדהים. ספורה ב-Union Station. זה סתם אנסנס, כי אני אוהבת ממש את האיילנר שלהם, ואני לא רוצה לבזבז יותר מדי כסף על האיילנר. כל עוד האיילנר לא נמחק מהר, הוא טוב. אבל האיילנר של אלף, אל תקנו בחיים שלכם, נמחק תוך שתי שניות. מתאים למשהו קצר, תחפושת, סבבה? אבל משהו טוב בערב, זה הקונסילר שלהם. יש אנשים שממליצים לנו, נראה לי שהוא נקרא קמופלאז'. זה נקרא Eyes Wide Open, זה חדש, זה מסקרה של ריבלון. עכשיו אני לא ממליצה עליה, אלא אם כן אתם כאילו אנשים שכל הזמן במים וכאלה, כי היא ממש חזקה וממש מעצבן להוריד אותה. זה מחזיק מפתחות של אוסגוד, זה מחזיק מפתחות ממונטריאל שקניתי. אה, זה של הבית ספר שלה? של הלוסקול, כן. זה של רייר ביוטי, זה המסקרה שלה. יו, זה של סלינה גומז? כן, זה המסקרה שלה. לא השתמשתי בה עדיין, היא חדשה. רגע, אני חייבת לגעת, אף פעם לא נגעתי בזה. יואו, אומי גאד. אני אקח אותך לספורה. יש! אז זה קיבלתי חינם כשקניתי משהו בספורה. מה זה? גיב מבראו, זה אולי יתאים לגבות שלך יותר. אה, זה של בנפיט? כן. זה של נארס. זה גם קיבלתי בחינם, זה פשוט טיפרון שחור. למה קיבלתי בחינם? כי נראה לי בגלל שקניתי את הזה של טארט, אז הוא יקר, אז הביאו לי דברים בחינם. לא שווה. זה... קניתי בבלק פריידי שלהם. זה הנוף בבניין שלה. וואי, אני חייבת להגיד שמהמם. הכל שלג. הידיים שלי קופאות. יואו, הדשא! הגענו לוולמארט, האטרקציה הבאה שלנו. פעם האחרונה שהייתי בוולמארט היה כשהייתי בארצות הברית. הייתי ילדה בת 16, גם בגיל 12 או 13 הייתי שם. זה פשוט סופר, אבל הוא ענק, יש בו מלא דברים. השטג לא פרסומת. יש בו ליטרלי גם אוכל, גם ציוד, גם הכל. ועכשיו הוא גם ממש מקושט לקריסמס. שיטוס מק אנד צ'יז. יש כאן מלא מלא סוגי פסטות, ומלא סוגי אוכל, ויש כאן אפילו בגדים ודברים לבית. יש להם ליטרלי כל דבר שאתם יכולים לחשוב עליו, ארגוניות. זה כמו איקאה וסופר של אוכל ביחד. הגעתי לסקשן של האיפור והטיפוח. כשהייתי ילדה קטנה, אז קניתי כאן, כאילו בארצות הברית. כי המחירים הרבה יותר זולים מבארץ. יש להם כאן קאבר גרל, הלוואי וזה יגיע לישראל. וניקס, אימא לב ואבא לב. יש להם ממש סקשן שלם שהוא רק לקריסמס, שהם מוכרים בו רק דברים של החג. אגב, הוא ליטרלי מחר. זאת אומרת, או יותר נכון, היום בערב. כי היום זה ה-24, יום שבת, ומחר ב-25, זאת אומרת, כבר בחצות, מתחיל הקריסמס. ואז הם חוגגים את זה, יש להם גם צעצועים לילדים. המקום ענק ברמות. ייקח לי שנה כאילו ללכת כאן. זה חמוד! אימא לא מדבר. אפילו טלפונים מוכרים כאן. יש כאן דברים שלא ידעתי שמוכרים כאן. נעליים. בוא נשקיעו. אני לא זוכרת שזה היה ככה. לא, תקשיבו, זה השיא. עגלות לתינוקות. בגדים לתינוקות. שתבינו, לכל מקום רשום מה השם של הסקשן שלו. הנה, סתכלו. בייבי, אני הגעתי לאיפה שהתינוקות. יש שם סקשן שלם שהוא רק לבנות. סקשן של תכשיטים. אומי גאד, יש להם מלא רמן חריף, כל זה, כל הממתקים שאני תמיד תואמת בסרטונים. אני בגן עדן לממתקים. אפילו אוכל לכלבים ולחתולים יש כאן. כאילו, מה אין כאן? כל זה דברים קפואים. יש להם עכשיו כל מיני מבצעים לכבוד החג. כמו שאתם רואים, אני ליטרלי לא יודעת מה לבחור מרוב שהכל כאן טעמים שונים. בסוף אני אלך על הקלאסי, בטעם הרגיל. איזה יפה הם קישטו את זה לקריסמס. אפילו ספרייה יש כאן, סבבה? ליטרלי סטימצקי. אומי גאד!
Stranger Things, מגזין שלהם. מה זה, אני בחלום? כל החלק הזה מזכיר לי את המקסטוק, שזה ציוד חזרה לבית ספר. תראו איזה חמוד זה, עצלן, אני חולה על עצלנים. בקיצור, חפרתי. ואם אתם רוצים שאני אמשיך לחפור לכם, אז אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשאני מעלה ולוג מקנדה. אני אשמח שתפרגנו בלייק אם אתם אוהבים את הוולוגים מקנדה. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו חולצה סגולה. הגעתי לחלק של ההלבשה זכתונה, חזיות. סתם. אני מודה, אגב, שאנשים קצת בואים בי. אני חושבת שזה גם בגלל שאני מדברת בעברית וגם בגלל שאני מחזיקה מצלמה, כי כולם כאן מדברים באנגלית, או שבעצם לא. הם מדברים בכל מיני שפות, כי יש כאן כל מיני מאגרים. אני בהלם שאפילו טלוויזיות מוכרים כאן. יש שם סנטה, איזה חמוד זה. יש כאן עץ קטן. כוסות של סנטה. מלא כאילו כלי מטבח של קריסמס. אומייגאד, אפילו החטיפים זה גרסת קריסמס. ליטרלי הכל. בוא נה, השקיעו. ובקרוב השנה החדשה, אז יש כאן גם קישוטים לזה. מלא Happy New Year. איזה יפה מקשטים כאן. אפילו האריזות כאן של קריסמס. יש כאן סושי מוכן לקנייה. קאפקייקס של קריסמס. זה ההול קניות שלנו. סיימנו את הקניות, עכשיו תקנו העגלה, יש לה מסועה משאלה שמסיעה אותה, ואנחנו כאן על המדרגות הנאות. אז החדשות הטובות זה שמצאנו מקום לאכול. החדשות הרעות, ליטרלי הכל סגור, בגלל שעוד שנייה חג, הקריסמס. כאילו יום ראשון שלהם מחר זה יום שבת, והיום יום שבת זה השישי שלהם. כל אחד הזמין משהו אחר, זה מה שאני הזמנתי, טבעות בצל, דג בתוך טאקו עם ירקות ורטבים. אפשר גם לנסות לך? יש, מלפפון חמוץ מטוגן, ככה זה נראה. אני טובלת את זה ברנץ'. בוא נראה, זה מאוד פופולרי בחול, בארץ אני לא חושבת שמוכרים את זה, בוא נטעם. חם, טעים. הנה, אתם רואים? זה פשוט מלפפון חמוץ ששמו אותו בקמח ופשוט תגנו. Basically. אני מדרגת את זה 3.5 מתוך 5. לקחתי קולה. האוכל פה טעים. בואו נטעם את הטאקו שלנו. טיפה לחריף, וואלה נדיר. Yummy in my tummy. אז עכשיו שאנחנו שבעים, אנחנו מטיילים באוטו, כי לטייל ברגל לא רצוי מרוב שקר. והגענו לשכונה יהודית והבתים כאן, וואו איזה יפים. מה זה, מה את עושה? כן, למות וליצור. סלפי. יש מזוזה על הבתים? כן. יאה. יהודים למופת. איזה כיף זה לראות יהדות וחול. אומייגאד, תראו, תראו, תראו. יש שם של חנוכה! הנה, רשום שם... הנה, חנוכה! גימל היי שין! אנחנו מתלהבים כאילו זה נדיר שגרים... זה כאילו האותיות של הסביבון! יש שם מגן דוד על העץ! וואו, הבתים כאן מדהימים! תראו איזה יפה קישטו את זה לקריסמס! וואי, זה נראה חול, תרתי משמע. שכונות היהודיות יפות! כל הכל מלא שלג. תראו כמה שלג יש על המכוניות! יואו, איך הם מצליחים להשתחרר מהשלג? זה זוהר. נכון. וואו, איזה יפה זה. אנחנו אמיצות, החלטנו להצטלם בחוץ. אמיצה. בשלג. או כיכר עכשיו ברמות. פשוט ממש יפה כאן, ובא לנו לעשות תמונה על הרקע הזה של השלג והבתים היפים. ליטרלי אין כלב ברחוב. אין פה אנשים בכלל. סיוון מצלמת אותי. כבר לא קר לי, אני קופצת. תעשי אותי כזה שאני אראה גבוהה, אז תעשי מלמטה. זה מה שעשיתי. תודה. בוא נראה כמה מכם באמת יעשו את זה. בדיוק עכשיו העליתי את התמונות לאינסטגרם שלי, אז אם בא לכם להגיב והגעתי מהוולוג, אני אשמח. וואי, איזה רוח!
תראי לי איך יצא. מיכל, תסגרי את המייל. תני לי את זה, מהמם. וואי, כבר לא קר לי מרוב שהתרגלתי לקור. הידיים שלי קפואות, ואני כבר לא מרגישה אותן. איזה מושלמת, וואו, כן. Bring it to me, דוגמנית אש מגיל 6. מגיל 0. עוד כשהיית בר, היית דוגמנית. תראו את האיילים הקטנים. גם שחמוס. וואי, הוא מוציא אותו לעשות קקי, איך אפשר? גם זה מואר, איזה יפה. הפעם האחרונה שראינו שלג, או יותר נכון, שהיינו בשלג הייתה כשהייתי בת נראה לי 5 בגן חובה, נכון? נכון. ואני לא יצאתי החוצה. נכון, לא היה גן. כן, לא היה גן. הייתי בהיריון על יעל וסיוון, היינו חדשים בבית. למסקנה, אני בחיים לא באמת חוויתי שלג. עד כמה זמן לא ראיתי שלג? אני לא באמת זוכרת את השלג. לא, אבל את היית כאן בקנדה כל הזמן. כן, אבל זה... אוקיי. כל זה שלג, זה נראה כמו חול לבן. אומייגאד, חנוכיה! אמא! היא שלג חמוד שמאיר לו. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר עשה ניסים לאבותינו, בימים ההם ובזמן הזה. אמן! ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן, הנרות הללו שאנו מדליק, תשאירו איתי, הנרות הללו שאנו מדליקים. רק שתדעו שאם ניקיטה אני שרה. מחר זה נר אחרון. איזה מרגש זה להדליק נרות בחול. אווירה אחרת כזאת. להתחבר לשורשים. כל פעם שאני רואה בחול משהו שקשור ליהדות, עכשיו ראינו חנוכיה, זה היה ממש מרגש. יש משהו מאוד מרגש כשזה בחול. שנייה לפני שהוולוג נגמר, זוכרים בוולוגמס שלקחתי אתכם לצילומים של יוטיוב ישראל? אז הסרטון עליו הוא עכשיו בערוץ שלהם, קבלו אותי עם הקטנה מהסרטון. הסרטון שהכי ריגש אותי השנה היה של תום ברמר, שהחברה הכי טובה שלה התחתנה, באמת כל כך התרגשתי. זה וולוג שמיכל מצוב העלתה על מפגש יוטיוברים בגוגל, ותמיד נורא כיף לראות את כל היוטיוברים מתאחדים, נפגשים ביחד. שמתי לכם את הקישור בתיבת מידע למטה, אני סופר אשמח אם נראה להם את הכוח שלנו, ותלכו להגיב להם בסרטון, הגעתי ממיכל מצוב. אני כמובן אעשה לייק למי שיגיב, אני באמת מאוד מעריכה את זה, אוהבת אתכם בכמויות, וניפגש בוולוג הבא של קנדה.